ערב טוב, ערב טוב. אחר צהריים טובים, עברנו כבר לשעון קיץ, אז עכשיו זה כבר אחר הצהריים, השעה 4:30. מקווה ששלומכם בטוב, שאתם בטוב, העולם מסביבנו משתגע. הולכים ויותר ויותר מגיבים לאירוע הזה שנקרא אירוע קורונה, וסוגרים עלינו את סביבת המחיה שלנו. פחות להסתובב, פחות לשבת עם אנשים, פחות לפגוש ויותר להיסגר במרחב אישי מה שנקרא, וברור שההוראות האלה שם כדי לשמור עלינו, רק התחושה שלי לפחות היא שהאירוע הזה מנהל אותנו ולא אנחנו מנהלים אותו, וגם חלק גדול ממה שאנחנו רואים היום זה בעצם בעיניי לפחות חלק מ... חוסר הכנה אמיתי, חוסר הבנה אמיתי את הבעיה כשמתרחש אירוע. הרבה נעשה בצד המניעתי אולי, או אולי בצד של התרבות הסמוך שאנחנו מכירים, אולי נעשו טעויות ניהוליות כאלה ואחרות בדרך, בשורה התחתונה כולנו משלמים את המחיר, על חוסר המוכנות שלנו כחברה, אני מדבר בכלל על העולם, וספציפית פה בישראל, גם על חוסר המוכנות שלנו כחברה ישראלית, שאמורה להיות צעד אחד קדימה, אני לא יודע, אומרים לנו שאנחנו אור לגויים, ומוכרים לנו כל מיני סיפורים לאורך השנים, שאנחנו כאלה טובים וחזקים וחכמים, והכל יכול להיות נכון, ואני מאוד מאוד אוהב את המדינה שלי, אבל חברים, פה אנחנו נתפסנו מאוד מאוד לא מוכנים, מאוד קצת שעננים לדעתי, ומאוד בצד המנוהל של האירוע, פחות בצד המנהל של האירוע, וזה בעיה בפני עצמה. הנושא של היום, הנושא שאני בחרתי שהרבה זמן אני רוצה לדבר עליו, וגם עברתי שיעור בסיסו, שיעור אונליין ביום ראשון האחרון, בקורס הסיסו שלנו, שיעור בנושא וירוס כופר, ransomware. וזה נושא שהרבה זמן רציתי לדבר עליו גם פה בלייב, כי אירוע של רנסומר בעיניי מאוד מאוד דומה למה שאנחנו רואים פה בעולם היום עם כל נושא וירוס הקורונה, זה וירוס, זה וירוס, אבל יחי ההבדל הקטן, כן, זה הורג אנשים, זה בסך הכל במרכאות משבית מערכות, כן, יש לו גם פוטנציאל כשהוא פוגע במקומות שמצילים חיי אדם כמו בתי חולים, אז כן, נשקל פה השיקול הזה של מערכות מצילות חיים, ואז בעצם ארגונים, אנחנו רואים הרבה מאוד ארגונים שחטפו רנסומר בצד הרפואי, בצד התעשייה הרפואית שהולכים ובוחרים לשלם את הכופר כדי להציל חיים. אבל יחי הבדל הקטן, כן, וירוס כופר אצלנו במערכות המחשוב, ווירוס הקורונה ממש ממש לא קרובים אחד לשני, אבל כן יש פה אלמנטים דומים במוכנות, ואני על זה רוצה לדבר, למרות ששוב, אני קטונתי מלבקר את כל מנהיגי עולם שזה העבודה שלהם, זה מה שהם צריכים לעשות, אני כן יודע איך אני מרגיש לפחות בתור אזרח, בתור חלק מסביבת, נקרא לזה במרכאות, סביבת הפרודקשן של הממשלות האלה, של המנהיגים האלה, כן, אני, יש לי יכולת השפעה פעם אחת, אולי שאני הולך בקלפי ומצביע בקלפי, אבל המנהיגים האלה זה העבודה שלהם, זה מה שהם צריכים לעשות ביום יום, ומתי הם נמדדים? הם נמדדים בזמן אירוע. אז בואו נדבר, בואו ניקח את כל האירוע הזה שנקרא וירוס הקורונה, ומה שאנחנו מתמודדים איתו היום, גם בהיבט האישי, גם בהיבט הכלכלי, גם כמעט בכל מקום, בכל ההיבטים במרחב המחיה שלנו, אנחנו מתמודדים עם הדבר הזה. ניקח את זה ונעבוד בהרבה יותר קטן, נחשוב על וירוס כופר, גם אירוע בפני עצמו, שהרבה מאוד סיסואים התמודדו איתו, אבל הרבה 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 יותר סיסואים פוחדים ממנו ולא יודעים איך להתמודד, לא יודעים איך להתכונן להתמודד איתו. והיום אנחנו נדבר בעצם על מה זה וירוס כופר. וירוס כופר קודם כל, באמירה כללית, זה שוק, זה תעשייה שמתפתחת מהר מאוד, צומחת בעולם. יש סברות שווירוס הכופר התחיל איפשהו ב-1989 אפילו, אבל באמת העשייה הגדולה או העקומה הגדולה התחילה, דברים הקורונות והעקומות, וכולנו למדנו, חזרנו אחורנית לשיעור המתמטיקה של התיכון, אז גם היום אנחנו מדברים, כן, העקומה
של וירוס הכופר עלתה משמעותית בעשר שנים האחרונות, ספציפית מאז 2016, הווירוסים האלה, וירוס הכופר, תפס תאוצה מטורפת, ובעצם הפך להיות סוג של תעשייה בתוך תעשיית הסייבר, נקרא לזה הסייבר האדום, אפילו שחור נקרא לו, זה שנסתר מהעין, שחור בהיבט של דארקנט. אז זה שוק בפני עצמו, שוק שמתפתח מאוד, וכשאני שואל סיסויים בעצם מה עומד מאחורי וירוס כופר, מה בעצם המטרה של הווירוס הזה, אז התשובה האינסטינקטיבית אומרת לעשות כסף, וזה נכון מאוד, וירוס כופר זה ביזנס, וכל ביזנס רוצה לעשות כסף, אבל יש איזשהו אובג'קטיב, אנחנו תמיד מדברים על זה שכסף זה תוצאה, כסף זה גם תוצאה של וירוס כופר במרכאות, כן, במרכאות טוב, אם עשינו עבודה טובה כתוקפים, או אם מישהו אחר עשה עבודה כתוקף, אז הוא גם יקבל כסף, הוא יכול להרוויח לא מעט כסף פה, במיוחד אם הוא תפס ארגון במקום מאוד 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 רגיש, שאין לו יכולת להתגבר, הוא צריך את המידע הזה עכשיו בלייב, ואין לו יכולת לחכות לשחזורים, אז יכול להיות שיעשה כסף. אבל המטרה, האובג'קטיב, כשאני מבין את האובג'קטיב של התוקף, אולי אני יכול להתכונן טוב יותר. אז בעצם האובג'קטיב של התוקף שלי בווירוס כופר הוא למכור לי את הגישה, למכור לי בחזרה את הגישה למידע שלי. זאת אומרת, זה בעצם, ככה הוא עושה את הכסף שלו. עכשיו, הוא צריך לבנות את הלנדסקייפ סביב התקיפה, בצורה כזאת שאני ארגיש שכן יכולה להיות לי גישה למידע שלי, אוטוטו, אני רק אשלם את ה-500, את ה-1,000 דולר, את ה-10,000 דולר, ואני אקבל את הגישה לכל המידע שלי, והוא מצידו צריך גם לשמור שהווירוס לא יהיה כל כך פשוט, שאני יכול ללכת לאתרים כמו No More Ransom, ולקבל שם את המפתח כנגד הכופר שלי. זה בעצם איזשהו בלנס כזה, כמו בכל עסק. אז זה המטרה של הווירוס. הווירוס מנסה למכור לי את הגישה למידע שלי, הוא מנסה למכור לי בחזרה את הגישה למידע שלי. עכשיו, איפה מתחילה הבעיה? מתחילה הבעיה בארגונים. הארגונים, המטרות סלש הוונביליטיז, בסדר? החשיפות, זה הדברים שאנחנו יכולים לשלוט בהם. באיומים אנחנו אף פעם לא יכולים לשלוט, ויהיה לנו לייב אחד שאנחנו נדבר על סיכונים, ואנחנו נדבר מה ההבדל בין איום לחשיפה, אבל פה אנחנו מדברים על חשיפה שנמצאת אצלנו הארגונים, והבעיה היא שהרבה ארגונים בוחרים לשלם, כי הם לא בטוחים ביכולת שלהם לשחזר את המידע, או להתאושש בצורה יעילה. כלומר, עכשיו שימו להם המילה יעילה, יכול להיות שיש להם את היכולת להתאושש, יכול להיות שעשו ה-IT והסיסו, עשו גיבויים ושמו באופליין בקאפס, כמו שכתוב בספר, אבל ארגון בסוף כשמגיע עניין וירוס כופר לשולחן המנכ״ל, הוא אומר, חבר'ה, יש לכם אחלה תוכנית, עשיתם יופי של גיבויים, תוציא עכשיו את ה-10,000 דולר ובואו נחזור לעבודה עוד שעה. רק תראה לי שבאמת אנחנו מקבלים את המפתח. והסיסויים, וכל מי שהתכונן וכל מי שעבד, קצת מתבאסים ובצדק. למה? כי עשינו ועבדנו והכנו את הקרקע, ועכשיו בעצם הארגון לא מרגיש מספיק בטוח בבקרות שאנחנו צבנו. אז יכול להיות שזה נכון, אבל שימו לב, כשאנחנו נדבקים בווירוס כופר, זה כבר מאוחר. זה לא המקום שאתם רוצים להיות בו כסיסויים. וכמו כל אירוע, אנחנו אמרנו, צריך להניח שהוא יקרה מתישהו, ווירוס כופר יקרה, אנחנו נגיע לזה עוד מעט. אתגר נוסף שיש לנו, זה שפושעי סייבר, כשהם בוחרים להדביק ארגונים, והם מחפשים ארגונים, מה שנקרא, ספיר פישינג עם F, לא PH שאנחנו רגילים מהפישינג דרך האימייל, הם ספיר פישינג, הם מחפשים את הארגון, והם בונים את המתקפה, והם בונים את הקוד של הווירוס טיילור מייד לארגון, אז הם גם בונים את הווירוס בצורה כזאת, וזה מה שאנחנו רואים עכשיו, זה האבולוציה של וירוס כופר, הם בונים את הווירוס בצורה רדומה, זאת אומרת, זה הופך להיות וירוס רדום. למה וירוס רדום? וירוס רדום מדביק לאט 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 את כל ארגון ומתפשט לאט לאט ולא מרים דגלים אדומים, ככה שסביר יותר להניח שהוא גם ידביק את הגיבויים שלי. עכשיו, וירוס רדום שמדביק את הגיבויים יוצר לי בעיה כפולה, אני כסיסו, אני יכול להיות שאני חושב שאני מוכן לאירוע, יש לי גיבויים ואני יודע לשחזר עם גיבויים, אבל guess what, אנחנו בעצם נדבקנו גם בגיבויים, גם בתוכנית, תוכנית בית שלי, אני כבר, גם שם אני לא יכול בעצם לממש שום דבר, כי גם שם נדבקתי. עכשיו, חשוב להבין שווירוס כופר, וזה בסך הכל כשאנחנו ניגשים לפתור את העניין הזה, כשאנחנו ניגשים לטפל בבעיה הזאת, וירוס כופר, חברים, זה רק עוד וירוס.
בסדר? זה עוד וירוס תוכנה, זה עוד וירוס, וכמו שאנחנו מתמודדים עם כל הווירוסים בעולם, אני אגיד לכם היום האנטיווירוס, אני אגיד, מה זה שטויות, יש חתימות, יש עניינים, יש אידיארים, נכון, יש הכל, אנחנו מוכנים לוויר, אנחנו לא חוששים יותר מדי מקוד זדוני, אותו דבר רנסומר, פשוט האפקט של רנסומר הוא הרבה יותר מפחיד, ופה אנחנו צריכים את המוכנות. אז וירוס כופר זה רק עוד וירוס, וההכנה דומה לכל הדבקה אחרת של וירוס אחר. ועכשיו, בסופו של יום, ארגונים ישלמו על הבטחת המידע שלהם. וזה גם כן הנחת יסוד שאנחנו צריכים לעבוד איתה במוכנות שלנו לווירוס כופר. הארגונים ישלמו. על מה? הם ישלמו על הבטחת מידע. עכשיו, הם ישלמו או לפני או אחרי אירוע. וזה חשוב. חשוב להעביר את המסר הזה להנהלות של חברות. אנחנו בסופו של דבר נשלם על הבטחת מידע. יכול שאנחנו רוצים לחסוך טיפ-טיפה פה ולהוריד מחירים פה, ולהגיד, אוקיי, אני לא צריך סיסו במשרה מלאה, ולהגיד, אוקיי, אני לא צריך להשקיע עכשיו בסקר סיכונים. יכול להיות הכל נכון. אתה חוסך פה, אתה חוסך שם. Guess what? בסוף יגיע לך וירוס קורונה כזה, ואתה תשלם את כל מה שניסית לחסוך לאורך כל השנים. אז תיקח גישה פרואקטיבית יותר. זה המסר שלי למנכ"לים. קח גישה פרואקטיבית יותר. ותשלם לפני שקורה, ככה שכשיקרה, אתה תשלם את המינימום שאתה צריך לשלם. המחיר בסופו של דבר קיים, וזה משהו שהרבה מאוד מנכ"לים מנסים קצת להימנע מלקבל בו החלטה. אנחנו כסיסויים צריכים, חייבים, מה זה צריכים? חייבים להביא להם את המידע בצורה כזאת, שהם ידעו לקבל את ההחלטה להיות פרואקטיביים. למי הם ישלמו? הם יכולים לבחור, לשלם לספקים, לספקי בקרות הבטחת מידע, ללכת לקנות בקרות בהמלצה של הסיסו, לספקי שירות, ספקי סים, סוק, ללכת, אם אין לך כסף להקים סים סוק משלך, אין בעיה, יש ספקים מצוינים שבחוץ, יש בארץ לא מעט ספקים שנותנים שירותי סים סוק, לך אליהם, לך תבדוק לפחות, תקבל עוד סט עיניים שיבוא ויסתכל על הלוגים שלך, ויחפש את האנומליות לפני שהיא מתפרצת. תשלם לחברת ביטוח, תעשה ביטוח סייבר, ובכל מקרה, המסר שלי לכל המנכ"לים, בטח ובטח לסיסויים, לכל המנכ"לים, לא לשלם לתוקפים. נתקפת, הודבקת, לא לשלם לתוקפים. אתה חייב להיות במקום שאומר, אני את זה לא עושה. כי אם אתה תעשה את זה, אחד, אתה מעביר מסר לא נכון לסיסו שלך, שאתה אומר, אני מוכן להיסחט בתחום הסייבר, ואני לא סומך עליה, אמרנו, לא סומכים על הבקרות שהתמענו, ופה יש שבירת אמון רצינית בשכבת הנהלה בין סיסו להנהלת ארגון שלא יעבוד טוב בהמשך הדרך, גם אם אנחנו עכשיו נשלם, הסיסו חייב להיות במקום שהוא יודע שהוא תכיוון את הארגון נכון, אז לשלם לתוקפים זה להגיד לא כיוונת אותנו נכון, ויכול להיות שהסיסו עשה לא עבוד, לא עשה עבודה טובה, אבל זאת לא הדרך. דבר שני, ברגע שאתה שילמת, נדפקת. מה זה נדפקת? אתה הצטרפת לרשימת הלקוחות המרוצים, welcome aboard, אתה מצטרף לרשימת הלקוחות המרוצים של אותו ארגון, אם זה ראיוק, אם זה כל ארגון אחר שנמצא שם בחוץ, אתה שילמת, אתה חלק מהלקוחות שלהם, והם, אתה יודע מה הם יחזרו לעשות, הם יחזרו להדביק אותך, והם יחזרו לגבות ממך כסף, והם כבר יקראו לך בשם, כי הם מכירים אותך, אתה לקוח נאמן, ולקוח טוב זה לקוח חוזר, וזה מה שהם ינסו לעשות, לתוקפים שתקפו אותך, אולי יש עכשיו את המפתחות למידע שלך, אבל אין להם את האינטרס שלך, אמר מנכ"ל, אתה חייב להבין את זה, שלשלם לתוקף זה אחד, לירוק בפרצוף של הסיסו שלך, ולתת לו סטירת לחי מצלצלת, שתיים, לשלם לתוקף שלך זה להזמין אותו, לתקוף אותך עוד פעם, הנה אני אומר את זה פה לכל המנכ"לים וכל הסיסוים, תיקחו את הלייב הזה ותעבירו אותו לכל המנכ"לים, אני אומר לא לשלם לתוקפים, לא משנה מה אתם עושים, לא לשלם לתוקפים. ה-FBI התלבט בשנת 2016, כן לשלם, לא לשלם, איזה שבועיים שהוא המליץ, כן לשלם, אז מהר מאוד הם חזרו בהם מהעניין הזה, ולא מתוך גאווה שאנחנו לא משלמים לטרוריסטים, לא, פשוט יש פה בעיה כפולה שנוצרת ברגע שאנחנו משלמים. עכשיו, אוקיי, אנחנו לא רוצים לשלם, אבל מצד שני, וירוס כופר זה עובדה. קשה מאוד, עד בלתי אפשרי, להימנע מהדבקה של וירוס כופר. בואו, עכשיו, זה עוד הנחת עבודה שאנחנו צריכים לעשות אותה, אנחנו צריכים לקבל אותה בדרך להגנה האפקטיבית, אוקיי? ועוד לא מדברים על מהי ההגנה האפקטיבית, איך אנחנו מדבר? יש כמה דברים שאנחנו יכולים לעשות, אבל אני אומר אותו, קשה מאוד, עד בלתי אפשרי להימנע מהדבקה של וירוס כופר. אז מה זה אומר? זה אומר שאנחנו יכולים לשלוט, או
לעבוד נכון כשווירוס הכופר מתפרץ, כשקורה מה שקורה. עכשיו חברים, תקחו את כל מה שאני אומר עכשיו, תקישו את זה, תקחו את זה, תעשו מקבילה לווירוס הקורונה. יכול להיות שאני אומר פה כמה דברים מעניינים, יכול להיות שאני מדבר שטויות. אבל וירוס כופר, ראיתי, טיפלתי בלא מעט אירועים, טיפלתי גם כסיסו, וטיפלתי גם כמי שישב ליד הסיסו, וגם ליד מנכלים. כשהווירוס הזה התפרץ, אני אומר לכם, הדברים האלה נכתבו בדם. וירוס כופר זה עובדה היום, זה עובדה מוגמרת. אוקיי? אתם תדבקו, שאלה היא מתי, ומה אתם תעשו תוך כדי האירוע. אתם תמדדו בזה כסיסויים, מנכלים אתם תמדדו, וכמה אתם בוטחים בסיסויים שלכם. אז מה עושים? איפה הפתרון? הפתרון קודם כל, כמו שאמרנו בלייב הראשון שלנו, להכין תוכנית תגובה לאירועים. תוכנית תגובה לאירועים היא תוכנית פרואקטיבית, שבתוכה יש לנו תרחיש כופר. תרחיש כופר שאתה יושב עם ההנהלה שלך, ואתה ממש מתרגל אותם, אתה כסיסו. אתה יודע מה, אתה לא רוצה לעשות את זה, אתה לא חושב שאתה מספיק טוב בזה, אתה רוצה להיות חלק מהתרגיל, אין בעיה, תביא אותנו, אני יועץ לך, אני יועץ חיצוני, יבוא ואבנה לך למעשה תרחיש לווירוס כופר שהוא טיילור מייד לארגון שלך, וככה אתה וההנהלה שלך ביחד תהיו לפחות במצב שאתם מרגישים קצת מוכנים, מרגישים שאתם יכולים קצת ללכת לישון ולהגיד, אוקיי, כשקורה אז אני יודע מה קורה. מור כותב פה, הרבה מנכלים עדיפים לשלם כדי להישאר מתחת לרדאר ונשמור על מוניטין החברה, זה נכון מאוד, זה גם תלוי בתרבות הסביבתית, מהניסיון שלי, איך השוק הישראלי שונה מהעולם, השוק הישראלי יש בו משהו שמסתיר לו את הצוק, כן, אני תמיד אומר את זה, מסתיר את הצוק, בשאלה מצוינת מור, השוק הישראלי, הרבה מנכלים, הרבה סיסויים גם דרך אגב, יש להם אגו, והאגו מסתיר להם את קצה הצוק, הם לא מעט פעמים הם אומרים, לא, מה פתאום, אני נפגעתי, איך יכולים לפגוע בי, לא, אני אנצח, אני אפילו ראיתי סיסו, שאחרי אירוע, ישב אצלו בחדר, ואני רואה אותו ספון במחשב, ועובד ועובד ועובד, אני אומר לו, מה אתה עושה? אז הוא אומר לי, אני תוקף את התוקף שלי, עד כדי כך, זה היה לא נורמלי, זה היה ממש פסיכי, לראות סיסו שתוקף את התוקף שלו, זה לא מה שסיסו אמור לעשות, אוקיי? ההכנה היא להתנהלות תוך כדי האירוע. אז בישראל, גם בעולם, נכון, רוצים להישאר מתחת הרדאר, אבל אמרתי, כשנדבקים זה כבר מאוחר מדי. צריך לעבוד עכשיו, לפני ההדבקה, כמו עם הקורונה. אז אחד, אמרנו, תחלת תוכנית תגובה לאירועים ולעשות סימולציה, להכניס בפנים סנריו של וירוס כופר ולתרגל עם ההנהלה, לתרגל עם כולם. לא חבר הנהלה אחד שיבוא ונסמן טיק אין הבוקס, מה שנקרא, אלא כל ההנהלה ביחד עם המנכ״ל, כמו שיהיה באירוע אמיתי. ואם צריך לדחות את זה כדי שכולם יספיקו ויגיעו, אז בוא נדחה את זה קצת, אבל כשכולם יהיו. אז זה דבר ראשון, הדרכת משתמשים, דבר שני, הדרכת משתמשים שאתם הולכים ועושים הדרכות מודות, ודיברנו על זה אתמול, מה זה אירוע? הרבה מאוד משתמשים לא יודעים איך נראה וירוס כופר, לא יודעים מה זה המסך האדום הזה עם הטיימר שמתקתק לנו על המסך, והם אומרים, אוקיי, אני אוריד את זה למטה, אני אכבה את המחשב, אני אלך לארוחת צהריים שאף אחד לא יראה, לא יודע, אולי אני אחזור, זה יסתדר, אני אעשה ריסטארט, זה יסתדר. הרבה מאוד, בהרבה מאוד הדרכות מודעות שאני עושה, אני מראה מסך של וירוס כופר ואני שואל את המשתמשים, הם יודעים מה זה, ותתפלו, אבל 99% מההדרכות לא יודעים על מה מדובר, הם לא ראו את זה מעולם. עכשיו, כשמשתמש לא ראה, הוא לא ידע, הוא לא יגיב נכון, הוא לא יגיב נכון, אתם נדפקתם, אתם הסיסו, אם נדפקתם, הארגון שלכם נדפק. אז זה דבר שני. הדבר השלישי, תוכנית DRP, תוכנית המשכיות עסקית, אתם חייבים את התוכניות האלה, חייבים להיות מסודרים, ולדעת איך למזער את הנזק העסקי. חברים, לא את הנזק הטכנולוגי, כן? DRP זה תוכנית להמשכיות טכנולוגית, BCP זה המשכיות עסקית. זה אנחנו גם מדבר על אלה באיזשהו לייב בהמשך. התוכנית שלכם היא איך למזער את הנזק העסקי, ודבר אחרון שאתם יכולים לעשות, בעצם הרביעי, זה פחות לדאוג שלא יקרה, אלא לדאוג, ושימו לב, אתם יכולים לכתוב את זה כסלוגן, לדאוג איך אתם מגיבים כשקורה, וזה לא רק אתם, איך אתם מגיבים, אתם המשתמשים שלכם, אתם ההנהלה שלכם, אתם הספקים שלכם, כל מי שבעצם נמצא באקוסיסטם של הסיסו, שימו לב, לא האגוסיסטם של הסיסו, כן? באקוסיסטם של הסיסו, איך הם מגיבים? אל תשאלו איך אני מגיב, איך אני דואג שלא יקרה, כי אין דבר כזה, זה lost battle, זה lost cause. אתם לא תנצחו במקום הזה כדי שתבוא ותגידו, אין, לא, וירוס כופר לא יקרה אצלי. זה לא יקרה.
יהיה לכם וירוס כופר, תקבלו את זה כעובדה, תכינו את עצמכם, תדעו מה אתם עושים מראש. בואו נחזור אחורנית כדי להבין, לסגור ככה את הלייב הזה. אחד, המטרה של הווירוס כופר, המטרה, האובג'קטיב שלו, האובג'קטיב של הפרט, זה בעצם למכור לנו בחזרה את הגישה למידע שלנו. כשאנחנו מבינים את הבעיה שארגונים לא תמיד סומכים על המוכנות שלהם, וכמו שכתבת כאן מור, אולי בוחרים להישאר מתחת הרדאר, אז זה בעצם מקום של דיסקונקט בין הסיסו לבין ההנהלה שלו, ועל זה אתם רוצים לעבוד. בנוסף לזה, כשאנחנו נדבקים זה כבר מאוחר, והרבה פעמים כל כך מאוחר שגם ככל הנראה גם הגיבויים שלנו כבר נדבקו. למה? כי התוקפים שלנו תכננו וירוס כופר או מתאים אלינו או כללי שעובד בצורה רדומה וארוכת טווח, אפילו דומה קצת ל-APT, Advanced Persistent Threat, עובד בצורה איכותית נקרא לזה, מתחת הרדאר, וגם מדביק לנו את הגיבויים, ככה שגם אם אנחנו חושבים שנשחזר מגיבויים, אנחנו לא יצאנו מהבעיה. ווירוס כופר זה רק עוד וירוס, ובכל מקרה, אל תשלמו לתוקפים, אף פעם אל תשלמו לתוקפים, תמיד תשלמו לכל מי שמסביבכם שיכול לעזור לכם להתכונן ולהגיב נכון. אז עוד פעם אני חוזר ואומר, אל תתכוננו לאירוע וירוס כופר, ברמה של איך אני מונע ממנו, תקבלו את זה כעובדה, הוא יתפרץ, הוא יקרה, גם הקורונה לצערנו יתפרץ, אנחנו צריכים להיות מוכנים לאיך אנחנו נגיב, אני לא שואל אם זה יקרה, אלא אני רוצה לדעת איך אני אגיב באירוע כשהוא יקרה. אני בעצמי לא יכול לשלוט לא על הקורונה, לא על הווירוס כופר, זה איומי מבחינתי. אני כן יכול לשלוט על איך אני אגיב כשהאיום הזה יקרה אצלי. ושלא יקרה לאף אחד מאיתנו, זה האיחול הקטן שלי, ובכל מקרה כשיקרה אז נהיה מוכנים, ושיעבור מהר עניין הקורונה הזה, אנחנו נהיה פה מחר בשעה 4:30 אחר הצהריים לעוד לייב אחד, ואתם מוזמנים להמשיך להגיב ולשאול שאלות, גם בפרטי, גם על הפוסט הזה, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.